צריך לזכור, חיל האוויר הישראלי במלחמת ששת הימים, היו לו 207 מטוסי סילון. מה-207 האלה, שמישים היו 197. אנחנו השכלנו לבנות תוכנית, ובעצם השתמשנו בעיקרון צבאי ישן מאוד של ריכוז הכוח, והיה לי קשה מאוד לשכנע גם את ראש המטה הכללי יצחק רבין זכרו לברכה, וגם את ממשלת ישראל, שיאפשרו לנו לבצע את התוכנית הזו, למרות כביכול הסיכון הגדול של אי תקיפת סוריה וירדן. ובלי לגלות את התוכנית, כי הייתה... שאלו אותי כל הזמן על הגנת שמי המדינה, אמרתי להם, תראו, אין הגנה על שמי המדינה יותר טובה מאשר לתקוף את המטוסים האלה על הקרקע. אם לא יגיעו, אז לא יגיעו לשום מקום. כלומר, אתה שלם עם ההחלטה של להשאיר 12 מטוסים שיגנו. 12 מטוסים זה קצת מוגזם, זה 8 בעצם היו, עם רביעייה שחזרה מהר מוקדם יותר בשביל שהיא תשלים את ה-12. זה היה אחראי להחליט? אנחנו לא רק שעשינו סיכון מחושב, אלא זה היה סיכון מחושב עם מודיעין בזמן אמת, בשביל שאפשר לנו לעשות את זה בלי להסתכן. הסתכנו, אתה מדבר על התערבות של סוריה או ירדן. כן. ואתה אומר, בזמן אמיתי ידעתם שהם לא יתקפו. אנחנו תכננו על 3 שעות, זה לקח להם 6, כפול, עד שהם הגיעו. היו לי 45 דקות מאוד ארוכות, 45 דקות הכי ארוכות בחיי. אם פעם תנסה לשבת ולהסתכל על שעון, רק על השעון, 45 דקות, תראה כמה זמן זה לוקח. שיחות אחרונות עם מפקדי הבסיסים, התייעצות בתא, מודיעין, שליטה, מבצעים, 6:50, התנאות ראשונות ברמת דוד, תחילת הסעות, דממת אלחוט מוחלטת, 7 בבוקר, המראות ראשונות מרמת דוד, דיווח לרמטכ"ל ושר ביטחון, הדממה נשמרת, אנחנו מסתכלים על כל הסנסורים של המודיעין, בינתיים הכל שקט, פטרולי אור ראשון מעל מצרים, 7:15, כל חיל האוויר באוויר, המגדלונים מוזזים על שולחן הבקרה, כל חיישני קהילת המודיעין עומדים לרשותו של חיל האוויר, 2/4 פוגה וכוננות להמראה לקראת השעה 7:15, ו7:15 הן ממריאות לדמיין עוד יום אימונים אחד של חיל האוויר עם אותות קריאה של טייסות הקרב. אנחנו נכנסים ל30 הדקות הקריטיות של המבצע הזה. על הקרקע 12 מטוסי מיראז' להגנת שמי המדינה, כל היתר באוויר. 7:30 בבוקר, פטרולי אור ראשון מצרים נוחתים, כל מטוסי חיל האוויר בשטח אויב. מעתה והלך לא ניתן לבטל, זה לבצע ללא כל אלטרנטיבות. השעון, מעולם לא הסתכלו כל כך הרבה אנשים על שעון דיגיטלי אחד כזה שלא זז, תקוע ולא זז. 07:45, שעת השין, כל האנרגיה העצורה והמודממת עד לאותו דקות משתחררת כבבתי קסם, מקבלת את ביטויה בשאגות קרב שבוקעות ממכשירי הקשר. 15 הדקות הבאות חולפות ביעף, בהם חיל האוויר במרוכז ממצה את מלוא עוצמתו וקונה לעצמו כרטיס כניסה להיסטוריה
של מלחמות האוויר, הוא מגיש למדינת ישראל על מגש כחול לבן את כוח ההרתעה העיקרי שברשותה. אתה הופתעת מההצלחה בששת הימים? לא. לא, בכלל לא. זה היה לי מוזר שאנשים לא מבינים כמה זה יהיה מהר. אפשר להגיד שחלק מההצלחה נזקפת לעובדה שאתה היית מפקד החייל? אני לא יודע איך אפשר לזקוף הצלחה של קונצרט רציני, כשעומד מישהו מנצח עליו, זה המנצח או זה התזמורת, אני לא יודע איך לחלק את זה. אומרים, יש השראה, כן? השראה של המפקד. השראה השתדלתי לתת. ומזלי שהייתה לי שנה לפני מלחמת ששת הימים, שהלוחמים עשו הכרה עם ההשראה שלי. ברגיעה, כל פעילות אווירית מבצעית, מפקד חיל האוויר ישנו בקוקפיטים. במלחמה זה אי אפשר. אבל בשנה ושלושה חודשים שאני פיקדתי על חיל האוויר לפני מלחמת ששת הימים, הם הבינו שיש להם מפקד עם ערכים, עם תכונות, שנתנו להם הרגשה שזה אפשר, שלא תהיה בעיה. היום התמודדנו עם חילות האוויר של מצרים, ירדן, סוריה ועיראק. במערכה זו השמדנו כ-400 מטוסי אויב. להלן פירוט מטוסי האויב שהושמדו. במצרים כ-300 מטוסים, מהם 30 מפציצים כבדים מסוג טופולוב 16, כ-27 מפציצים בינוניים מסוג איל 28, 12 מטוסי קרב הפצצה מסוג סוחוי 7, שנתקבלו במצרים רק לאחרונה, כ-90 מטוסי מיג 21, כ-20 מטוסי מיג 19, 75 מטוסי מיג 17, ועוד 32 מטוסי תובלה והליקופטרים. כ-20 מטוסים אלה הושמדו בקרבות אוויר. בסוריה כ-52 מטוסים, 30 מיג 21, 20 מיג 17 ושני מפציצי איל 28. בירדן חוסלו 20 מטוסי הנטר ו7 מטוסי תובלה והליקופטרים. לאחר שמבנה מטוסים עיראקים תקף יישובים ישראלים, תקפנו את בסיסם H3 בעיראק והשמדנו 6 מטוסי מיג 21 ו3 מטוסי הנטר. חיילי חיל האוויר, טרם נסתיים תפקידנו. חיל האוויר נשאר רענן ואיתן ברוחו וכוחו, ונכון להמשך הפעילות שתבטיח ניצחון לצה"ל.